קשר עם רכזות החוגים, בונה איתם את הפריסה השנתית ובונה איתם תוכנית נהלים שנתית, מבצעת מעקב אחרי המערכות של הסטודנט ומבצעת איזשהו מעקב לראות ששום דבר לא חרג ממה שאנחנו מאוד משתדלים שיהיה, מבצעת מעקב על תפקודם וציוניהם של הסטודנטים במהלך השנה. באחריות מסתיימת הסטודנטים לבנות את תוכנית הפריסה מול החוגים, מול צרכי החוגים ומול צרכים של מרכז תמיכה. מתאמת הסטודנטים נמצאת בקשר רציף וישיר עם ראשי החוגים, עם הדיקנים ועם המרצים לגבי שאלות, התייעצויות ופניות חריגות. באחריות מתאמת הסטודנטים לידע את המרצים לגבי בחינות מיוחדות לסטודנט, לגבי התאמות הסטודנט, ובאחריות היא גם להראות להם איך ההתאמות יכולות להינתן במהלך הבחינות. ובנוסף, מעבר לכל, מתאמת הסטודנטים אחראית על הקשר של מרכז תמיכה עם גורמי חוץ, כמו משרד הביטחון, כמו ביטוח לאומי והצבא. היא אחראית על מכינת הקיץ, בונה את המערכות של הסטודנטים במכינת הקיץ ואת השיעורים. מתאמת הסטודנטים אחראית על מתן אישורים מיוחדים לסטודנט במידת הצורך. תודה. תודה לתהילה. אם יש לכם רעיונות נוספים, אנחנו חדשים בשטח, אז אם יש לכם רעיונות נוספים, אנחנו מוכנים ללמוד. בבקשה? זה מכוון רק לסטודנטים ששייכים למרכז תמיכה? כל מה שסוכר לכם כאן זה בין 11-15% סטודנטים, בתל חי יש בין 25-30 סטודנטים עם לקויי למידה. כל השאר מקבלים התאמות בלבד, כל מי שבמרכז תמיכה עבר את את המסלול הזה. אני מנסה קצת לשנות את הסדר, ואני גם לא אתן כרגע את הקטעים הנוספים. יש לנו הרבה נתונים גם על מחקרים וגם על מה עושים הסטודנטים שלנו בהמשך, אבל אנחנו, כיוון ש... ראיתי שכבר הפרעת הקשב, גם של כאלה שאין להם הפרעת קשב עובדת, אז אנחנו כרגע נצא לארוחת הצהריים, ורק רגע, לארוחת הצהריים. אני בסיכומו של היום רוצה להעלות כן את הנושא של מרכזי תמיכה לשם, הוות"ת, כל הנושא של התקציבים, כל הנושא של היחס של המערכת האקדמית לנושא של ליקויי למידה. לא יודעת אם נדון בזה, אבל אולי נקבע איזה שהם קווים להמשך, להתאסף ולדון בעניין. אנחנו הולכים אחורה. מה שאנחנו עשינו אנחנו לא נוכל לעשות. ישב כאן המנכ״ל אומנם, אבל ברגע שקיצצו לנו את מכינת הקיץ רטרואקטיבית ויש עוד קיצוצים בדרך, אנחנו צריכים להתאגד ולעשות משהו במדינה הזאת, כי הוכחנו, לפחות הוכחנו שאנחנו עושים דברים שלתפארת מדינת ישראל, לטובתה חברתית, ולא דיברנו על מי יושב בבתי הכלא ובעוד כמה דברים. אורית רוצה להגיד עוד משהו לפני שאנחנו יוצאים. החדר אוכל או החדר שבו אנחנו אוכלים הוא בקומה התחתונה, ואנחנו אחרי זה, אנחנו נקצר קצת, תוך חצי שעה אנחנו פה. רק רציתי להגיד שסוזי ואורלי יעבירו ביניכם את הטבלה שמיועדת למנהלי מרכזי תמיכה, שפנינו כמה פעמים אליכם למלא, כדי שיהיה לנו נתונים שנוכל כולנו להשתמש בה. אז אנא, במשך היום, תתגייסו לנושא. יצאו לעולם התעסוקה ולימונים לתארים, כל השנים תמיד הייתה איזושהי בעיה לשבת וללמוד ולהתרכז ולהבין את הבניות האלה מאוד קשה בבית ספר. תמיד ומפגרת ולא מבינה ולא יכולה וסתומה ולא מצליח בחיים ללמוד ולא יצא ממנו שום דבר. היום אני מסיימת תואר ראשון. עשיתי 5 יחידות במוזיקה ותיאטרון
החומר המקורי במוזיקה. מרכז לתמיכה בסטודנטים לקויי למידה הוא מהראשון מסוגו בישראל ומשמש כמודל מרכזי במיוחד בצורה עולה. פיני דודוב, סטודנט שנה שלישית, עובד כחונך במרכז ועוזר לרון היידן, סטודנט לחינוך מיוחד. למעלה מ-800 סטודנטים טופלו במרכז לתמיכה לסטודנטים לקויי למידה מאז הקמתו ויצאו לעולם התעסוקה וללימודים לתארים מתקדמים. כל השנים תמיד הייתה איזושהי בעיה לשבת וללמוד ולהתרכז ולהבין תבניות היה לי מאוד קשה בבית ספר. איך אתה עצמך? שאני מטומטמת ומפגרת ולא מבינה ולא יכולה וסתומה ולא מצליח בחיים ללמוד ולא יכולה לשום דבר. היום אני מסיימת תואר ראשון. עשיתי 5 יחידות במוזיקה ותיאטרון. ועובדת על חומר מקורי במוזיקה. אנחנו מנגנים באופן סביר, משתדלים לעשות חזרות פעם בשבוע. האמת שאני ממש מחפשת עכשיו. אנחנו, מי המכינה הראשונה אנחנו עוסקים בתמיכה רגשית ודוקטור עמלה עינת, שכולכם מכירים אותה, היא איתנו, היא בין המייסדות ואיתנו מ-1995 המכינה. מ-1992 התחלנו את הדיבורים עם הצוות המקצועי, התחלנו את הדיבורים ואז הגיע מר פילצ'סקי. יש היסטוריה ללשם, אבל המילה היא מההתחלה. ואנחנו בעצם מהמכינה הראשונה מטפלים, נותנים תמיכה רגשית. המילה תיתן את הקטע שלה, ואחר כך אבי אלטרס, שהוא היום אחד משלושת הפסיכולוגים שיש להם כיוונים שונים של תמיכה. המילה מוזמנת על הרקע של פעם. טוב, זה למותר להגיד שאני מתרגשת להיות פה, אני לא יודעת, אני צריכה לעשות אדפטציה מצד אחד, מצד שני, נדמה לי שאני כל הזמן פה, אז... אני אקצר, אני רוצה לגעת באמת ברמז בשלוש נקודות. הנקודה הראשונה, שהיא תהיה גם האחרונה, זה חשיבות הנושא, חשיבות העומק והרוחב שלו. הנקודה השנייה זה באמת, כמו שיעל רמזה, טיפה היסטוריה, והנקודה השלישית היא המודל המיוחד, לדעתי, שפותח פה במכללת תל חי בנושא הזה. באמת מודל ייחודי. מה שאני מאוד מקווה שגם אחרי שהיא הייתה עזוב, לא רק ימשיכו בו, אלא אולי אפילו יחזקו אותו. אז אני אמרתי, אני רוצה להתחיל מממד העומק והרוחב של הנושא, ואני רוצה להתחיל משני סיפורי מקרים. המחקר שעומד לצאת לספר האחרון שלי,
לא יודעת אם הוא יהיה האחרון, אבל כרגע הוא האחרון, עוסק בזוגיות והורות של לקויי למידה. ויש שם קבוצות של נחקרים שהם, חלק מהם הם עדיין בודדים שמחפשים קשר, חלק נשואים שאחד מהם או אחת מהם לקויה, וחלק נשואים ששניהם לקויים, לאו דווקא באותו סוג של לקוי, והאחרונים זה הורים לקויים לילדים. ואני רוצה לספר לכם בקיצור רב על הזוג הראשון שבא להתראיין אצלי, ועוד לפני ששאלתי את השאלה הראשונה, הם ישבו פשוט בחדר ודיברו ביניהם, ואני נכנסתי עם כוס מים, ואז הוא שאל אותה מה שלום הילד. יש להם ילד בן שנתיים, הוא היה עכשיו הוא בן שלוש. והיא אמרה, בסדר? והוא אמר, מדדת לו את החום, כי הוא יצא באותו יום לפניה מהבית. ולפני שבכלל הספקתי לשמוע, לראות את המימיקה, היא התנפלה עליו, ואמרה לו, מה אתה חושב? שאם אני אפס במתמטיקה, אני לא יכולה להיות אמא? נשארתי כך, ולפני שהספקתי להתאושש, הוא פנה אליי, והוא אמר לי, את רואה? זאת הקומוניקציה בינינו. היא אף פעם לא עונה לי לשאלה. היא תמיד עונה לאסוציאציה שהשאלה מעוררת בה. דוגמה אחת. הדוגמה השנייה היא מהמחקר הקודם על התעסוקה, שאתם יודעים, יצא ספר נחיתה קשה. ושוב סטודנט שמצליח מאוד, בוגר, שמצליח מאוד, עובד, לא במה שהוא רצה, אבל די קרוב. דיברנו על שימוש שלו באסטרטגיות, הוא דיסלקטי, קשה לו לקרוא גם עברית, אבל בוודאי אנגלית, והוא צריך לקרוא הרבה הוראות באנגלית. ואז הוא אמר לי את המשפט הבא, תאמיני לי שמצאתי מיליון אסטרטגיות להסתדר עם הליקויים שלי. מה שאני לא יכול להסתדר, ואני לא יכול להתגבר, זה על הפצע הנפשי של ישו. וסטודנטית אחרת אמרה לי, תשמעי, כל הסיפור של ליקוי זה בסדר. מה שמכביד, זה מה שאמר בהתחלה מולי, זה התגובה שלנו, התגובה שלי לליקוי. או כמו שאמרה אילנה, איך אני מדברת עם הליקוי שלי. וכדי לדבר עם הליקוי הזה, שהיום כולנו יודעים שזה לא ליקוי למידה במובן הפורמלי, איזה ליקוי למידה במובן הרחב ביותר, דרך כל שנות הלימודים הפורמליות, ואחר כך דרך העיסוק, ואחר כך דרך הזוגיות, ואחר כך דרך ההורות, עד סוף החיים, הדבר המרכזי שיכול לעזור לנו זה יכולת התמודדות. מעבר לכל. ולכן אני חושבת שכולנו צריכים לדעת, לגעת בנושא הזה, בפצע הפתוח הזה, הלוואי ונגיע למצב שמגיל 5 או 6 אפשר יהיה לטפל ולעשות הפרדה, אז הפצע לא יהיה עמוק כל כך. אבל כשהם מגיעים אלינו, יש כבר פצע עמוק מאוד. אז זה לעצם העניין. לגבי ההיסטוריה, כמו שיעל הזכירה, מעניין פשוט שעוד לפני שהתחלנו פה, ועוד לפני מרק וילצ'נסקי, ועוד לפני סוזן בוגל, לשם שלחו אותי לנדמרק קולג' לראות מה עושים שם. אתם יודעים שהקולג' הזה, לנדמרק קולג' בארצות הברית, זה הרולס רויס של ליקויי למידה בוגרים. יש להם שנתיים הכנה לאקדמיה, יש להם עבודה יוצאת מן הכלל, ואני הייתי שם מספר שבועות, ובאתי עיניי יעל עם התוכנית הראשונית של העבודה. והתוכנית מאוד יפה, אלא מהי? בערך 80% ממנה זה אסטרטגיות למידה. יש פסיכולוג, אבל הפסיכולוג הוא במובן של פסיכולוג מטפל מאוד קונבנציונלי, שמי שזקוק לטיפול פסיכולוגי הולך אליו. הוא לא טיפול קוהרנטי, הוא לא טיפול רשום, מעוצב בתוך המערכת של ההוראה. ובמשך השנה הראשונה והשנייה, שעבדנו, יעל ואני וכל הצוות שהיו אז, אני חושבת שאורית עוד לא הייתה וגם אילנה עוד לא הייתה,
התלבטנו בנושא משום שראינו חוש שהחסימה של הסטודנטים היא הרבה מעבר לחסימה במיומנויות למידה. ואז אני באמת, בעזרת המקום הזה, בעזרת יעל, אני לא רוצה להחמיא לה יותר מדי, היא כבר קיבלה היום מחמאות, אבל היא תקבל עוד גם ממני, ובסדר. אבל מגיע, בוודאי שמגיע, אבל אני חושבת שבעזרת כל המקום הזה, באמת אז פתחתי את המחקר הראשון שיצא בספר מפתח לדלת נעולה, ואני חושבת שהיה ברור, מי שפותח את העמודים הראשונים עד היום, ברור לו, שהחסימה המרכזית שכל הסטודנטים דיברו עליה הייתה החסימה הרגשית. אף אחד מהם לא האמין שהוא יוכל להתמודד. כולם רצו, כולם קיוו, כולם באו הנה עם מוטיבציה בגלל ההורים, בגלל החברים, בגלל עצמם, אבל אף אחד מהם לא האמין שזה יצא. וחוסר האמון הזה, זה מה שחסם. ואני חושבת שבאמת מיד, כבר בשנים הראשונות, הבנו שהמקום שמה שנקרא תמיכה רגשית תופס, צריך להיות הרבה יותר מעוד פריט אחד בתוך תוכנית למידה שלמה. ואז באמת נוצר המודל, אני חושבת שהוא ייחודי לתל חי, שזה המודל ההרוג. כי מה, איפה היה הסוד של העניין ואיפה היה הפלונטר של העניין? הרי בלי לפתוח, לפרוץ, לסדוק את החסימה הרגשית, את החסימה הרגשית של חוסר אמון, של דימוי עצמי נמוך, של חוסר תקווה, אי אפשר להגיע לשום משימה קוגניטיבית. אבל בלי הצלחה בשום משימה קוגניטיבית, אין שום סיכוי לפרוץ את המחסום הרגשי. ולכן בנינו מודל באמת מורכב מאוד, פרובלמטי מאוד, בלתי ניתן לכיוון, כיוון וסינתוז מחדש בכל פעם, של מארג, של שתי וערב, של תמיכה רגשית ועבודה קוגניטיבית. כאשר התמיכה הרגשית היא לא טיפול, וזה הסוד הגדול של העבודה בתל חי. אני חושבת שאנחנו המצאנו את הנושא הזה. זו תמיכה רגשית על בסיס מאוד בהביוריסטי כללי, כאשר נקודות התמיכה שייכות ממש לנקודות הכאב של לקויי הלמידה. לדוגמה, אם נניח אנחנו, אני עוד אומרת אנחנו, יעל, שמחה יש לי הזדהות מלאה עם המקום, אם אנחנו נותנים...